איתנו הבוקר רופא העיניים דוקטור מצליח טייב. אנחנו מדברים על הסרת משקפיים בלייזר. בוקר טוב, כן. זה ניתוח מאוד נפוץ. אומרים שיש עשרות מיליון שעשו את זה כבר בעולם. אז מה שאני אוהב להגיד, שזה מפגש בין גוף האדם לטכנולוגיה, ושמגיעים לרגע שאתה לוחץ על פדל, אתה כמו בראש פירמידה, שאתה צובר ניסיון רב, טכנולוגיה, ידיעה של הרפואה. זה דבר שאני לא אומר שזה קוסמטי, זה רפואי, עם טכנולוגיה וניסיון. אז אופטומטריסטים עומדים לאבד את עבודתם? כל אדם שמרכיב היום משקפיים יכול להיפטר מהם על ידי ניתוח לייזר? לא, לא כל אדם. מגיל 18 עד 65-70, מי שמתאים, 80%. מי שסובל ממשקפיים, מי שבשבילו זה מום, וזה נכון שזה שדרוג הגוף האדם, אנשים מרגישים שזה שדרוג הסרת מום כזה, שדרוג הגוף ככה שאני... כלומר, אמרת 70% מהאוכלוסייה רק יכולים לעבור ניתוח כזה. כלומר, לא כל אחד שירצה ניתוח יוכל לעבור אותו. לא. איזה בדיקות צריך לעשות כדי לבדוק אם אני מתאימה, לא מתאימה? צריך בדיקה בלי השפעה של עדשות מגע, ובדיקה, טוב לחזור על הבדיקה פעמיים. איזו בדיקה? זה פשוט... זו בדיקה יסודית. יכולת הקרנית. הקרנית זה המקום השקוף הזה, הכיפה השקופה שעליה שמים את העדשות מגע. אז פה הלייזר מכוון על זה מדויק ומבצע שיוף בצורה של עדשה, הרבה יותר דק. אז בדיקת רופא עיניים? צריך בדיקת רופא עיניים, מומחה בתחום, אחרי שהוא יהיה מומחה בעוד תחומים. את יודעת כמה מחבריי הטובים ביותר מרכיבים משקפיים, וחלק מהם מגיל מאוד צעיר, מגיל 9 אפילו, והסיפורים שאת שומעת אחרי זה, שאת שומעת בן אדם שדבר ראשון שהוא קם בבוקר, בתור מי שלא מרכיבים משקפיים, אנחנו לא יכולים להבין את זה, אבל דבר ראשון שהם עושים זה לחפש את המשקפיים על השידה ליד, כדי בכלל להתחיל לראות את המציאות, ופתאום להתעורר ולא להצטרך לעשות את הדברים האלה, לא להיות כבול למשקפיים בכל מקום, זה ממש חוויה משנת חיים. זה חוויה גם לרופא ולמטופל. בשבילי עדיין אני מתחגש בתוצאות מדהימות, והמטופל מרגיש ביטחון עצמי. אתה רואה בן אדם שעבר טיפול לייזר, הוא בן אדם משודרג, ביטחון במבט, הוא רוצה עוד להצליח בחיים, לא אופקים נפתחים. עכשיו, אמרת שהניתוח הוא בעצם שיוף הקרנית. שיוף הקרנית. משייפים את הקרנית. נכון. זה חכם לשייף חלק מהגוף? אני לא צריכה את הקרנית בשלמותה? הקרנית, בגלל זה צריך תנאים טובים. מי שאין לו תנאים, הוא לא יכול, אבל השיוף הוא בשנייה, 2 שניות לכל מספר, ושכבה מאוד דקה, זה משייף בין 5-10% של עובי הקרנית. זה עדיין רחוק, טוב לקחת כמובן גבולות טובים, אבל זה צריך תנאים. מי שנולד עם זה, יש לו מזל, מי שלא, לא. אתה יודע, דוקטור טייב, ציפור קטנה לחשה לי שמימי לוזון שיושבת ממש לצדך עברה ניתוח כזה. נכון. את יכולה לספר לנו על החיים שלך לפני ואחרי הסרת המשקפיים? האמת שאני מאלה שהייתי בלי משקפיים, הייתי עם עדשות כל הזמן, והייתי מכורה לזה לגמרי, כלומר, ממש מגיל צעיר הייתי עם עדשות מגע, וזה איכות חיים, זה פשוט שדרג לי את החיים. זה כואב? לא, לא זוכרת שזה כואב, זה שניות, אתה לא מספיק בכלל להבין מה קורה איתך, ואתה קם בבוקר ואתה פתאום רואה את הכל בלי, את הכתוביות, בלי להזדקק לעדשות או למשקפיים. כיף, פשוט כיף. דוקטור טייב, כמה ימים צריך לפנות מהחיים בשביל ניתוח כזה? תוך כמה זמן חוזרים לתפקוד? זה יכול להיות חצי יום. באותו יום, אחר כך יש 2-3 צחיבה, למחרת חוזרים לעבודה. הביקורת למחרת חובה, אבל חוץ מזה אפשר לחזור לעגל מול המחשב. זאת השיטה של 40-50% של המקרים. יש שיטה שנייה, שאני המחליט כמובן אני צריך להסביר לרופא המטופל מה יותר טוב, וזה שורף יום עד יומיים, חוזרים לנהיגה בין 3 ל-6 ימים. אבל אחר כך החיים פשוט לגמרי משתנים. דוקטור טייב, אנחנו רוצים להגיד לך בשלב הזה תודה רבה.